אני גאה ונרגש לפתוח את ביתן ישראל בתערוכת הסלולר החשובה הזו. זו השנה השלישית שמכון הייצוא עושה את התערוכה, וזו בהחלט גאווה גדולה להיות כאן. כזה כבוד להיות שר בממשלה של מדינה קטנה. בוא, אנחנו ביתן גדול, אנחנו עם הרבה יכולות, אבל המדינה שלנו היא מדינה קטנה. ולהסתובב פה, אתה מרגיש כמו שאתה שר של, לא יודע, לא רוצה אפילו להשוות עצמנו לאיזה מעצמה. רמזי, מכון הייצוא, באמת, עבודת קודש, עבודה אדירה, חשובה. ראיתי גם את הפינות מפגשים, אין מה לעשות, מחמם את הלב, מרגש, ואני מאחל לכם באמת הרבה מאוד הצלחה. זו גאווה גדולה, הביתן הישראלי. יש כאן 1,400 מציגים בתערוכה ו10% מהם זה חברות ישראליות. זו גאווה גדולה לנו כעם היושב בציון. זאת השקעה ציבורית כדי לתת לסקטור הפרטי את האפשרות להציג את עצמו בכל מקום. ובעניין הזה אני מוריד בפני מכון הייצוא את הכובע. תערוכה מצוינת מבחינתנו, הרבה מאוד קשרים, אנחנו עסוקים רוב הזמן, יש הרבה מאוד עניין במוצרים שלנו. המוצרים שלנו די ייחודיים בפורום הזה. המכון סייע לנו מאוד עם הפגישות עם המפעילים העולמיים ועם יצרני החומרה השונים, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. הגענו ביום חמישי עם יותר מ-1,500 פגישות מתואמות מראש שנבדקו בקפידה כדי לראות שכל חברה נפגש עם הבן אדם הנכון, עם החברה הנכונה. אני חושב שמה שהם עשו, הם עשו עבודה ממש מדהימה, אני אמרתי את זה גם בעבר, ואני חושב שזה, הפגישות שהם ארגנו הן פגישות איכותיות, וזה מאוד חשוב שיש גורם שלא רק מסנן את הפניות, אלא גם רודף אחרי הפגישות האיכותיות. אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה הדוק עם חברינו ושותפינו מזה שנים במכון הייצוא. אנחנו מגדילים את מספר הפגישות, אנחנו מגדילים את האיכות של הפגישות, ואנחנו גם מביאים סיפורי הצלחה. אנחנו מביאים עסקים, יוצרים מקומות עבודה חדשים בישראל. אין ספק שהטלפון הסלולרי הופך להיות הטכנולוגיה הזמינה ביותר בחיינו. לחברות הישראליות יש המון פתרונות בתחום הזה. אנחנו רואים כאן בתערוכה עלייה משמעותית לרגל של גופים מכל העולם, מפעילים סלולריים, גופי סליקה, גופי אשראי, בנקים, אינטגרטורים שבאים לביתן הישראלי ומחפשים פתרונות לתחום הזה.